שלום, קוראים לי נירן מלאכי, אני בת 35. איבדתי את בעלי היקר השבוע, ביום שבת קודש. נותרו איתי 5 ילדים קטנים וחמודים, היא בת 4 חודשים. לפני 4 חודשים גילינו את המחלה, ובאמת עד לרגע האחרון אנחנו היינו שמחים ואופטימיים ולא נתנו לו לדאוג לו לרגע אחד. בשבת האחרונה איבדתי אותו, לאחר מאבקים גדולים, עם קושי גדול. האבא של הילדים שלי, אבא של הודיה שהיא בכלל לא מכירה. בעלי הוא לא היה רק אבא טוב, הוא לא היה רק בעל טוב, הוא גם היה בעל שדואג לי ומפרנס אותי. כל השנים האלה הוא זה שפרנס אותנו. לא חשבנו לרגע שבאמת הוא ייפטר, אני תמיד האמנתי. ושום דבר לא יכול למלות את הריקנות הזאת ואת הכאב הזה שנמצא כאן כרגע בלב. וכמה שברוך השם יש אנשים שמעודדים ואוהבים, זה לעולם לא ייתן את מה שהוא נתן, את החוסר הזה שקיים אצלנו. אני נאלצת כרגע לבקש עזרה, ואני מודה לכל מי שיתמוך בנו. ובעזרת השם אני מאמינה שעם ישראל קדוש, זה באמת יעזור. אני לא חושבת שהם לא הוליכו אותי, ככה יזרקו אותי.